המאיר את הלגיל באור אחת לוחמים. לאזור זה ניתן הכינוי פתחלנד. אזור דרום לבנון תפוס על ידי 700 חבלנים המצוידים במקלעים כבדים, בזוקות, סולרים ומרגמות מכל הסוגים. בבסיסי המחבלים שמעבר לגבול מתנהלים על ידי מדריכי צבא מנוסים אימונים אינטנסיביים. יחידות הפתח או הסייקה מסוגלות, ואם לא יימנע מהן הדבר, לפגוע ביחידות צהל, לגרום להרס ולהרג ביישובים אזרחיים שלבים, לפגוע בדרכי תחבורה. יישובי הצפון שקטים ורוגעים. שלווה זו מופרעת לעתים שעה שחבלני האויב מגיחים מבסיסיהם, או בעת שהם מפעילים קטיושות ובזוקות מאולתרות מהעבר השני של הגבול. התוצאה היא בתים הרוסים, אזרחים, נשים וילדים הרוגים ופצועים. אחת המטרות העיקריות לפעולות המחבלים היא קריית שמונה. מהעבר הזה של הגבול עוצבת ברק. שעות השינה אינן רבות ולכן הן כה מתוקות. מקפידים על טיפול בטנק, על הצבעתו. נזמר והשיר יעפיל להמון, יהדהד עד מדבר השממה, אלה שיר לצפון מגולן הצרבון. קבוצת פקודות חטיבתית. המחט מתחיל בהסברת המשימה. השיר יעפיל להמון, יהדהד עד מדבר השממה. המשימה להשתלט על הכפרים ראשי אל פחר, כפר חמם, כפר שובה, מסעף גשר שקה, כפר חבריה, להשמיד את בסיסי המחבלים, להרוס כ3-4 בתים בכל כפר, ולהיות מוכנים לפי פקודה להשתלט על הבסיסים שהקיפו את הכפרים. בפתחלנד ממוקמים בסיסי מחבלים רבים, ובהם כ700 מחבלים מאומנים מצוידים במיטב הנשק. בבסיסים אלה נוהגים המחבלים לצאת בדרכם לביצוע משימותיהם בשטח מדינת ישראל. באזור פרדיס שני בסיסים ובהם כ20-30 מחבלים. באזור חבריה כ100-150 מחבלים. באזור שובה כ120 מחבלים. באזור חמם כ110 מחבלים. באזור ראשי אל פוחר 140 מחבלים. באזור חייבה כ20 מחבלים. באזור גשר שקעה מחנה מחבלים וכ10 טנקים לבנוניים. ברכס אבו זיבלה גדוד חיר וגדוד ארטילריה לבנוניים. כוחות המשנה יחדרו ללבנון לפי הסדר הבא: כוח דני, צוות קרב פלוגתי, כוח אופרי עם מחלקת טנקים, חפק, כוח יהודה, צוות קרב גדודי וזחלמים, כוח אורי, צוות קרב גדודי, כוח אלחנני, צוות קרב גדודי, כוח רבין, צוות קרב פלוגתי, כוח ורבין, צוות קרב פלוגתי, סוללת 160 מתנייעת, מפקדה עיקרית. להלן פירוט המשימות שהוטלו על כוחות המשנה. כוח דני, לנוע במהירות לחסימת אזור הפעולה בגשר שקע. כוח אופרי, חסימת אזור הפעולה בגשר זיבלי. החפק יתמקם במצעף פוחר. כוח יהודה יכבוש את חבריה. כוח אורי יכבוש את שובה. חפק. המפקדה העיקרית תדלג
ותתמקם באזור אל מרי. סוללת 160 מילימטר תתמקם דרומה לאל מרי. המפקדה האורפית בפיקוד סגן אלוף לוי תתמקם על הגבול. ובכן, על החטיבה הוטל לפשוט לעומק של 25 קילומטרים וברוחב של 10 קילומטרים אל תוך לבנון ולהשמיד את קיני המחבלים המצויים באזור. המשימה מועברת על ידי הרגבים לכוחות שנבחרו לביצוע המשימה. התאריך 12 במאי 1970. הכוח נע משטח הכינוס באזור קלעה ברמת הגולן לעבר שטח ההיערכות באזור הבא. השעה היא שעת חצות. הדרך נעשית בלילה, ללא אורות ובדממת אלחוט מוחלטת. נתיב הדרך צר וקיימת לא פעם סכנה של החלקה לתהום. הכוח, לאחר שתדלק, עוזב את שטח ההיערכות ונע לעבר קו הגבול הלבנוני, כשיחידתו של דני מובילה את הטור המשוריין. יחידות התותחנים כבר ממוקמות והן מוכנות להנחית אש בהתאם לתוכנית. תיירת אגוז את הדרך, יודעת כי בת הלכה גם אתמול, גם שלשום, כל מי שדרכו כבר עייפה בינתיים. כוח דני חוצה ראשון את הגבול, נע צפונה, עובר את אל מרי. מכאן ימשיך לכיוון המכשול. כוח אופרי נע אחרי כוח דני, תופס את החסימה באזור גשר זיבלה. מיד עם חציית הגבול פותחת הארטילריה שלנו באש על הבסיסים ועל עמדות התצפית של הפתח. השעה 04:35, מעבר הגבול והתקדמות לעבר אל מרי. מחר יחייך לו היום שבעתיים, זאת תחילת החגר שחוזר. מימי החצבני מנצנצים. כוחות הסיוע פותחים באש על מעוזי המחבלים. השעה היא 04:45. יחידתו של דני מגיעה לכפר אל מרי. אל מרי, כפר לבנוני שתושביו הם דרוזים. תושבי הכפר מקבלים את הכוח הפושט ביחס ידידותי. חיילי הכוח קושרים שיחה עם התושבים, ולכאורה נראה שהם אינם מתרגשים במיוחד. בכל זאת, יש לגלות עירנות לנעשה סביב. הכוח עוזב את הכפר וממשיך בתנועתו. אולי במדרון האוויר שוב מתון. שלב ב', הכשרת נתיב והשתלטות על מסעף רשי אל פוחר. כוח דני ממשיך לנוע צפונה בנתיב המתוכנן, מגיע למכשול, משתלט על בסיס המחבלים שממזרח. מנסים להתגבר על המכשול, אולם הדבר דורש זמן רב מדי. המחט שולח כוח הנדסה להכשרת נתיב חדש. כוח דני משתלט על מסעף רשי אל פוחר. אש אויב פוגעת בטנק של דני, והוא מוחלף על ידי סרן פיני, זיכרונו לברכה. נראה עתה כיצד בוצע שלב זה. תוך כדי תנועתו נפתחת על הכוח אש חזקה של מרגמות ותותחים של הצבא הלבנוני. הכוח נתקל במכשולי קרקע, אשר אינם מאפשרים לו להתקדם בנתיב המתוכנן. המכשולים על הדרך היו בנויים מסוללות שהוערמו על ידי טרקטורים. במקום היו כ9 סוללות, כל סוללה בגובה של כ3 מטרים. טנקים שניסו לעקוף את הסוללות לא הצליחו לעשות זאת, כיוון שמשמאל היה ההר תלול מאוד ומסולה, ומימין הזדקרו סלעים גבוהים. כוח הנדסה שכלל טרקטורים וטנק דחפור מתחיל להכשיר נתיב תנועה כדי לאפשר המשך המבצע. ההתגברות על מכשול אחד תוך כדי עבודה קשה נמשכה כחצי שעה. עבודת ההנדסה מתבצעת תוך כדי חיפוי צמוד של טנקים וזחלמים.
את עבודת הכשרת הדרך מונחתת על הכוח אש מטווחים קרובים ורחוקים. אחד הטרקטורים נפגע מאש טולרים ויוצא מכלל פעולה. הסיוע והארטילריה מנחיתים אש כבדה על בסיסי המחבלים ולא מאפשרים למחבלים לשלוט על ציר התנועה. לחפש נתיב העוקף את המכשולים, אך הדחפורים ממשיכים בעבודתם. שני טנקים נתקעים והטנק של יהודה נעצר כ-100 מטר לפני המסעף ואינו יכול להמשיך בתנועתו. הטנקים משתלטים על מסעף אל פוחר ופוגעים במכוניות המחבלים הנאות באזור. כוח של דני נע לעבר גשר שקה. תוך כדי תנועת הכוח מופיעים מטוסים של חיל האוויר הסורי ומנסים לפגוע בכוח הפושט. כל הכוח פותח באש מקלעים לעבר המטוסים. מטוס אחד נראה נפגע ונופל בתוך השטח הסורי. לאחר קרב אווירי עם מטוסי חיל האוויר הישראלי, שבו הופלו עוד שני מטוסים סוריים, נמלטים שאר המטוסים הסוריים. שלב ג' קרב שין בשין והשתלטות על אזור גשר שקה. בעת תנועת כוח פיניה זיכרונו לברכה לגשר שקה, הוא נתקל באש טנקים ובאש שטוחת ותלולת מסלול ממחנה הפתח. הוא משיב באש אל עבר האויב. הכוחות של וקס ויהודה נכנסים לקרב בשלב ב'. כוח וקס פוגע בטנקים לבנוניים הממוקמים באזור אבל סאקי. באותה עת נכנס הכוח של אורי לקרב שין בשין עם טנקים של האויב המצויים צפונית לגשר שקה. השעה 14:35. נתבונן בביצוע שלב זה. באזור גשר שקעה מתפתח קרב שין בשין עם טנקים של הצבא הלבנוני. תוצאות הקרב, 6 טנקי אויב מושמדים ואף מטרות צבאיות אחרות נפגעות. מעוזי המחבלים באזור מושמדים. בקרב זה נפצע סרן פיני. כיבוש הכפרים רשי אל פוחר, חבריה, חמם ושובה. אלוף הפיקוד מורה על שינוי בתוכנית. כוח ברבין מחליף את כוח אורי בכיבוש שובה. כוח אורי משתתף בשין בשין ולאחר מכן יחד עם כוח יהודה כובש את חבריה. השעה 17:07. עתה נתבונן בביצועו של שלב זה. לאחר שהמחבלים מפוצצים את הגשר המאפשר גישה לכפרים חמם ושובה, מחליטים על שינוי בתוכנית. הכוח של אורי שהיה צריך להשתלט על שובה מופעל עתה עם הכוח של יהודה לכיבוש חבריה. הכוחות מגיעים לפאתי הכפר. נכנס אל הכפר ומתחיל בפעולת הכיבוש. הכוח משתלט על הכפר, החיילים סורקים את הבתים ומגלים בהם חבלנים. חוליות אחרות עוסקות בגילוי מצבורי תחמושת ונשק של החבלנים. מגלים ערימות תחמושת ונשק. בכפר מפוצצים שתי מפקדות ראשיות של הפתח ולוקחים בשבי את המחבלים שירו פיצצות קטיושה לעבר קריית שמונה. יום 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 יום
כמו כן מפוצצים מערה מלאה בפיצצות קטיושה. הכוח תופס כיבוש הכפר הושלם. הכוח נע הלאה כשהוא מטהר כפר אחר כפר. לכוח אל חנני שנע לעבר חמם מצטרף כוח הנדסי מיוחד, וזאת על מנת להתגבר על מכשול הגשר שפוצץ על ידי המחבלים. אחד הזחלמים שניסה לעבור על המכשול עולה על מוקש נגד רכב. כמו כן נפתחת אש מכיוון המצוקים וממספר מערות שממול לגשר. מאחד הרכסים יורים המחבלים לעבר הכוחות, אך על ידי ירי מהיר ומדויק של כוחותינו מושמדים המחבלים במקום. כוח יורד מהזחלם ופותח בסריקה רגלית. הירדן משוב יחד והגומר כבוקר חדש על ההר. מגלים עוד מצבור קטיושות. נוסעים הלאה. התנועה היא איטית. התנגדות האויב נשברת. כפר נוסף בדרך. הכוח של ורבין שהיה בעתודה קיבל את המשימה של כיבוש כפר שובה. לכוח מצטרפים כוחות הנדסה, חוקרי שבויים וזחל פינוי פצועים. לפני הכניסה לכפר מונחתת על הכוח אש בזוקות וצליפות. שובה. הכוח נכנס לשובה. כוחות ההנדסה מכינים את בתי המחבלים לפיצוץ. הכוח מפוצץ 17 בתים וארבע מפקדות. באותה עת משתלט הכוח של רבין על הכפר ראשי אל פוחר. שלב ה', הערכות לילה. עם חשיכה עוזבים את הכפרים ונערכים במרחק של קילומטר עד שניים מחוץ לכפרים. כוח אורי עוזב את אזור חבריה ונע לאזור גשר שקעה. כוח רבין מצטרף לחפק. הכוח מתארגן לחניית לילה. סיכום ראשוני, חיוכים ראשונים, המבצע הצליח. המשימה הושלמה. המרחב כולו בשליטה מלאה של עוצבת ברק. עייפים מכל שעבר עליהם ב-36 השעות האחרונות, מתחילים חיילי כוח הפשיטה נעים בחזרה לעבר גבול ישראל. הם מלאי סיפוק על הביצוע המדויק שלהם ושל חבריהם. הם יודעים שאם יקראו פעם נוספת לפעול נגד צבאות אויב סדירים ובלתי סדירים, שוב יעשו זאת באותה מידה של מסירות, דייקנות ויעילות, כפי שעשו זאת במבצע סיני, במלחמת ששת הימים, בפעולת קלחת שאותה סיימו זה עתה. נערו על רכבם הפתוח חיילים החוזרים מן הקרב, ועצרה את הרכב פעה וקטנה, נערה השייפת לבטח לנופה של קריית שמונה, והושיטה על החברה קד מים וכמה פרחי בר השנייה עם דמעות זוהרות בעיניים ומבט של תמיהה ופליאה, ואמרה הקטנה: חיילים, חיילים נפלאים וגדולים, כל עירנו בלי כל ומילים מהרהרת בכם חיילים, ויודעת כי יש תשובת אש על כל אש, עם מטנקים ועם זחלמים. ואמרו הגברים מברק לקטנה שעצרה את רכבם: מילא כל השומע ידחק, אבל את היחידה בעולם המסוגלת היום את הטנק שלנו לבלום, ואת זה חמודה
שימי לב, לא עשה שום מתחם של אויב. בפשיטת עוצבת ברק לדרום לבנון נהרסו 15 מפקדות ו-70 בתים. 14 כלי רכב של האויב הושמדו. 17 מחבלים נלקחו בשבי. מצבורי תחמושת רבים פוצצו. נלקח שלל רב שכלל סוגי נשק שונים וכן קטיושות שהופעלו נגד יישובים בישראל. 6 טנקים, 3 טולרים ונגמש של הצבא הלבנוני נפגעו. ריכוז חיילים גדול של הצבא הלבנוני נפגע אף הוא. על העוצבה הוטל לבצע משימה בשטח הררי שהוא מהקשים ביותר. החטיבה נכנסה לפעולה, ביצעה אותה על הצד הטוב ביותר, מעל ומעבר לתכנון המקורי. מפקדת פיקוד הצפון, לשכת האלוף. הנדון, הערכה על מבצע. 1. לאור תעולתכם המושלמת בפתחלן, ולאחר תעולתכם המבריקה ברמה הסורית, אינני יכול שלא להביע התפעלותי ותודתי מקרב לב. 2. להבקיע מערך, לטהר מוצבים, להשמיד טנקים ולחזור שלמים, זה צריך לדעת. 3. אין ספק שההצלחה כזאת מעוררת ומעודדת את כל רמות הפיקוד בצהל ובמדינה לקבל החלטות נועזות בעת הצורך. 4. אני מעביר העתקים למפקדי היחידות שלך, כי ברצוני לשמור בכך על קשר ישיר עמם. 5. כה ייתן לכם וכה יוסיף אלוהים ואדם, ותלכו מהצלחה אל ניצחון. על החתום, מרדכי גור, אלוף פיקוד הצפון. ברק המאיר את הלילה, באור אחווה לוחמים.